הפרויקטים מבטיחים רמת גימור גבוהה, אבל אני אחפש אנשים ברמת גימור גבוהה. תכירו, זה אבי, סטארט-אפיסט. רמה גבוהה. ענת ועמי, סבתא וסבא בסטנדרט הכי גבוה שיש. ימי, בוא לסבתא. רמזור, ועוד 3, 2, 1. אז איך קצת? טוב, זה לא מדע מדויק. סטופ, ריש, רמה גבוהה. הייתי בהופעה הזאת. מעולה. משפחת רז, גאונים, רמת גימור גבוהה. רמזור? איך ידעת? עכשיו, אתם בטח חושבים שזה לא אמיתי, שאין מקום עם אנשים בדיוק כמוכם. אז זהו, שיש. אבא. נו באמת, אני עוזב ל5 דקות ואתם הופכים את כל הבית? אוטופיה סטדוב, לאנשים ברמת גימור גבוהה שמחפשים רמת גימור גבוהה. אוטופיה, מקום לאנשים כמוכם. עכשיו במחירי השקה בלעדיים.